עכשיו, אחד הפרמטרים שהזכרנו בהתחלה, כשדיברנו על הגורמים האחראים ליצירת קרקע, זה הסלע. עכשיו, בואו נסתכל על הדבר הבא. פה יש לנו תמונה סכמטית שמראה סלעי גיר שונים, ונדבר על זה הרבה כאשר נדבר על קרקעות שונות. אבל תראו, הרכב הכימי הוא אותו הרכב כימי. מה ששונה בסלע לאורך הסרטוט הזה הוא הקושי של הסלע. יש סלעי גיר קשים, נראה עוד מעט איך גיאולוגית הם נוצרו. סלעי גיר קשים למחצה וסלעים רכים. מסלעי הגיר הקשים נוצרת באזור ההררי הקרקע נקראת טרה רוסה. מהקשים למחצה, ונראה בעיה עוד מעט מה הכוונה הקשים למחצה, נוצרת קרקע חומה ים תיכונית, או לפי חוקרים אחרים רנזינה חומה. אז כך שאם ישאלו אתכם רנזינה חומה או חומה ים תיכונית, תלוי מי השואל. זה אותו דבר, זה קרקעות שנוצרו כתוצאה מגליה של סלע קשה למחצה. סלעי גיר רכים או חבר נוצרת הרנזינה. אז אתם רואים, באותו אזור אקלימי, אם יש לי סלעים שונים מבחינה פיזיקלית, כתוצאה מן הבליה שלהם, נוצרת קרקע אחרת. כאילו קרטון קשה נחשב, זה למה? ממש קרטון קשה. קרטון קשה זה גירח. זה גירח? אוקיי? זאת אומרת, מה שהתמונה הזאת מציגה זה שבאותו אזור אקלימי, אם יש לי סלעים שונים, קרקעות שונות. אבל בואו תראו את הציור הבא. עכשיו בואו תראו את הציור הבא. הציור הבא מראה את אותו סלע, אבל באזורים אקלימיים בישראל. ואז בואו נראה מה קרה. אנחנו מדברים על הסלע גיר קשה או הדולומית, שזה הסלע הדומיננטי בערי ישראל, לא באזור אילת, שם זה גרניטי. אבל במרבית ישראל הסלע הדומיננטי באזור הערי הוא גיר קשה. אבל בואו נראה גם באזורים שונים. אם אני בא לאזור האקלימי הגשום מאוד, אני אקבל קרקע טרה רוסה שטופה. מה זה טרה רוסה שטופה? נראה עוד מעט. אני מודד למקום עם פחות משקעים, עדיין אזור ים תיכוני, אבל עם פחות משקעים. אני אקבל טרה רוסה פחות שטופה. מה זה אומר פחות שטופה? נראה בהמשך. אני יורד לאזור המדברי, אני מקבל את הקרקע שדומה, אתם תראו אותה באזור ערד, סלעים, והקרקע, אם יש קרקע שנשארה בין הסלעים, זה קרקע, הקרקעות הרריות חצציות. נרד עוד דרומה, נגיע לחמדו, זה משטחי האבן בדרך לאלה. אז מה ההבדל בין שני הציורים? הציור הקודם הראה באותו אזור אקלימי. הציור הזה מראה באותו אזור אקלימי על גבי סלעים שונים נוצרת קרקע אחרת, והציור הזה מראה שעל אותו סלע באזורים אקלימיים אחרים שוב נוצרת קרקע אחרת. ואז אם נחזור לסרטוט, מה שרשמנו פה, קרקע היא על תכונותיה השונות, היא תוצאה של
סוג הסלע, זמן הבליה, האקלים, הטופוגרפיה והחומר האורגני. אני לא יכולתי להראות את כל הפרמטרים בתמונות, אבל חלק מהפרמטרים הראיתי לכם בתמונות. את סוג הסלע הראיתי לכם בתמונה, את הזמן אי אפשר כמובן להראות מהשוואת הזמן, האקלים הראיתי לכם עם המפנים השונים במדרונות, את הטופוגרפיה הראיתי לכם גם כן עם המפנים השונים, וחומר אורגני עם החזזיות. אוקיי. אז כל חמשת הגורמים האלה, זה לא משוואה מתמטית, אבל כל חמשת הגורמים האלה הם שאחראים בסופו של דבר שמקבל קרקע עם תכונות כאלה או אחרות. כאן זה דוגמה לחתך קרקע. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על חתך, אם ניקח בור, נחתוך אותו ונסתכל על חתך הקרקע, אנחנו נראה את הדבר הבא. השכבה העליונה של החמישה סנטימטרים העליונים בחתך נורמלי של קרקע הוא כהה מאוד ועשיר בחומר אורגני. ככל שנעמיק, אתם רואים מתוך הציור שהתפתחות מערכת השורשים יותר דלילה. כאן אנחנו חוזרים למה שאמרתי על שדיברו איתכם על מטר, שזה עמוק מדי. עד מטר, כאילו אמרו. זה עמוק מדי. היונקות, אין להם מה לחפש בעומקים מעל 40-50 סנטימטר. יש פחות מדי אוויר בשביל שיקלטו יסודות הזנה. רוב יסודות ההזנה נקלטים בעומקים של עד 50 סנטימטר. מים יכולים להיקלט גם מעמוק יותר, אבל אם תבדוק מה כמות המים הנקלטת, ככל שאתה עוד מעמיק, כמות המים... גם לעצים. לכל גידול בעולם. אוקיי. אז כאן חתך, דוגמה של ההשתנות בחתך הקרקע, אותו דבר, אותו דבר, אני לא רוצה כאן לבזבז, טוב, מה אתה מדבר? מה שאמרת, שהיונקות הן בגובה של הסנטימטר, השורשים של העצים עומקים יותר בגלל היציבות? כן. בעיקר שורשי עיגול. זה לא אומר שלא יהיה נתקלט יונקות גם בעומק. זה לא אומר שלא יקלטו גם מים בעומק של מטר ומטר עשרים. אבל עיקר קליטת המים ביסודות הזנה מהשכבה העליונה. 70%. 30%. אני לא יודע, אף אחד לא יעשה איתך במדידות ותראה. כאשר יש כאן בעיה שקצת קשה, תראה. בעצם רוב המדידות שנעשו פעם נעשו בשיטת ההשקיה שהייתה מקובלת, וזה או הצפה או המטרה. דרך אגב, לא יודע אם אמרתי לכם, ואם אמרתי אז אני אחזור, ואם לא אמרתי אז אני אגיד כעת. מתי התחילה המטרה לדעתכם? במלחמה הזו עם הצינורות של האלומיניום. בדיוק. שלא היה מה לעשות. זאת עם המתכת. ראו, המטרה הייתה גם בתחילת המאה ה-20. אבל זו הייתה המטרה קבועה. צינורות ברזל מגולבנים, כבדים. ואז, קודם כל, אי אפשר היה לשנע. שתיים, ההמטרה הזאת הייתה בגנים בוטניים. יודעים מה זה גנים בוטניים? שיטת המטרה הזאת הייתה קיימת בגנים בוטניים. פה ושם בחממות, אבל לא יותר. ההמטרה הראשונה שבאה לארץ, אני לא יודע אם בכלל מישהו מכם ראה אותה או שמע. שמעתם פעם על השקיה בסקינרים? יודעים מה זה סקינר? תארו לעצמכם את הדבר הבא. צינור קבוע. 6 מטר. תארו לעצמכם צינור קבוע 50 מטר. תארו לעצמכם.